זה באמת מתסכל לקום כל בוקר, ולצאת למלחמה נגד היום, ממש מלחמה עם החרדות, מלחמה עם המחשבות, מלחמה עם הרגשות. אז עכשיו אני רוצה להסביר לך את הפיזיולוגיה של המוח שלך, ותביני איך בדיוק את הולכת לטפל במצב הזה, עד שאת לאט לאט תתרחקי מהשגרה הזאת, שאת לא רוצה. להמשיך לחיות את החיים האלה, שאת אומרת, הם לא שלי, אני לא רוצה אותם, לא תודה. אז יש לנו שני אזורים במוח. האזור הראשון זה האמיגדלה. כשיש בו הרבה פעילות עצבית, זה כי אנחנו מפחדות ומרגישות תחושה של פחד ואירועים מהעבר חוזרים, ובעצם יש פה הרבה עבודה חשמלית. שיש בו הרבה גירוי, האזור הזה מפריש אדרנלין וקורטיזול. ומה שהאזור הזה בעצם יוצר, הוא מכניס אותנו למצב של מלחמה. 3 F'ים, fight, flight או freeze, מצב של תודעה שהיא בהישרדות. מנגד, יש לנו את האזור במוח, הקורטקס הפרפרונטלי, זה האזור שאחראי בעצם על הבינה שלנו, על החוכמה, על הסקת מסקנות, על תובנות, ובעצם על ניהול כל החיים שלנו מבחינה של בינה. וכשהאמיגדלה חוטפת אותנו, זאת אומרת, אנחנו יודעות שמה שאנחנו רואות כרגע, או מה שאנחנו חוות, או מה שאנחנו מרגישות, זה לא סכנה ממשית. אבל עדיין אנחנו מרגישות, והגוף שלנו חווה כמו בעצם פחד מוות, או חרדה. זאת אומרת שהאמיגדלה חוטפת את האירוע מהרציונל שלנו, מהתפקודים הקוגניטיביים שלנו. ובגלל זה את מרגישה שאת נסחפת אחרי המחשבות, נסחפת אחרי הרגשות שלך. כי בעצם באותו רגע יש לנו בעצם נתק בין האזור ששומר עלינו, ההישרדותי, לאזור החדש, למוח החדש, למוח החושב, הרציונלי שלנו. ועכשיו אני אסביר לך מהם שתי הדרכים, שאם תתחילי לצעוד בהם, את תחווי ממש הקלה בכל התחום של חרדות, דאגות, פחד וחשיבה מסוימת. אז ידוע שאנחנו במצב הישרדותי, כמו שעכשיו אנחנו בסטרס כרוני, אז בעצם הגוף שלנו מפריש הרבה מאוד הורמונים של קורטיזול ואדרנלין. המצב הזה גורם למערכת הסימפתטית להיות ביותר פעולה. זו המערכת שאחראית על הלחץ. מערכת מאוד מאוד חשובה, עוזרת לנו עם הסוכר בדם, עם ההנאה של השרירים, היא חשובה. כולנו צריכים מעט לחץ. אם לנו טיפה לחץ בחיים, היינו כולנו שוכבים במיטה ולא עושים שום דבר. אבל כשהלחץ הזה נהיה כרוני, אז המערכת הפרסימפתטית, תחשבו כמו פרה שהיא אדישה, בעצם יוצאת מהמנגנון. מערכת הפרסימפתטית, המטרה שלה להוריד את הלחץ דם, להוריד את הדופק, ולייצר תיקון טבעי של התאים תוך כדי שינה, ולייצר כל הזמן בעצם את ההחלמה והריפוי שלנו. וכשהמערכת הזו לא מספיק פועלת ולא מספיק עובדת, אז אנחנו נמצאים כל הזמן בלחץ, בסטרס, לחץ קדימה. אנחנו רוצות להעלות את התפקודים של המערכת הפרסימפתטית, כדי שהיא תפריש יותר הורמונים של רוגע. איזה הורמונים? סרטונין ואנדרופינים ודופמין, אבל בצורה בריאה ומאוזנת. הדופמין שאנחנו חווים היום, זה עליות וירידות, ועליות וירידות, בגלל זה אנחנו פתחנו את הטלפון, אנחנו מתרגשים, אנחנו צוחקים, אנחנו נהנים, ואז מתרוקנים, ואז אנחנו חייבים עוד פעם לפתח את הטלפון בשביל להתרגש וליהנות ולצחוק, ועוד פעם אנחנו מתרוקנים, והחוסר מוטיבציה הזאת קשור לדופמין, זה לסרטון אחר. וכל הרעיון הוא שאם אני רק יעבוד על המערכת הפרסימפתטית, אבל לא אמצא מה המקור, מה השורש של המחשבות, של הדפוסים, של האמונות שלי, שמציתים מחדש שוב ושוב את המחשבות שמעוררות אצלי חרדה, אז אני בעצם תמיד יעבוד בפול גז ניוטרל, פול גז ניוטרל. זאת אומרת שאני צריכה במקביל שינוי גם של ההורמונים שלי, וגם תודעתי. וזה העניין.